הנושא הוא פחד מפני עמידה מול קהל. פחד רבה. אוקיי, מה זה? אז במסגרת הלימודים יש כל מיני... כבר צריך לעבוד מול קהל. את הרצאה מול קהל. עכשיו, אני מרגיש כאילו יש לי איזה שם חרדות לפני שאני עושה את זה. בפאניקה, מוגזמת. למרות שאני מבין כאילו שאין סיבה, אבל עדיין אני כאילו מרגיש פאניקה, מרגיש חרדה. אם היית מבין מה הסיבה, היה יותר טוב. זאת אומרת, אני מבין שאין סיבה. אני מבין שאין סיבה. כי אתה לא מבין מה הסיבה שיש. נכון. בסדר, אם היית אומר, אני מבין את הסיבה, אז אולי היית מסתדר, אבל אתה אומר, אני לא מבין אפילו מה הסיבה. נכון. זאת בדיוק הסיבה שיש. יש משהו מודחק, אה? זאת אומרת, בגלל שאני לא מבין? לא, אני אומר, בן אדם שאומר, תראה, אני אפילו מבין שאני לא אמור לפחד, זה בדיוק הסיבה שהוא מפחד. הוא לא מבין למה הוא מפחד. כאילו, כדי לא לפחד, אתה צריך להבין למה אתה מפחד, ואז לאזן את זה. אבל אם אתה לא מבין למה אתה מפחד, אז אתה תמשיך לפחד. ככל שזה נראה לך יותר לא הגיוני שאתה מפחד, ככה זה מגדיל את הסיכוי שתמשיך לפחד. כי זה אומר שאתה לא מכיל, אתה מדחיק את הפחד. אז הוא ממשיך להתבטא. אבל אם אתה מבין למה אתה מפחד, אז לא היית מפחד. אולי. אחרי חשבתי שאולי אם כאילו רוצה להרשים אנשים או לראות טוב בעיניהם, וגם כשאני חוקר עם עצמי, אז אני לא מרגיש שאני רוצה לראות טוב בעיני מישהו, כאילו גם את זה אני שואל. אז אני שואל את עצמי, אז למה בעצם הוא נכנס לחרדה? לא משנה, שנייה, אוקיי, שנייה. אז קודם כל תבינו בעיקרון. הוא אומר שהוא מפחד ממשהו, והוא אומר, אני מבין שזה לא הגיוני לפחד. הוא כאילו אומר לי, תראה, אני בעדך, אני מבין שזה לא הגיוני לפחד. אבל כשהוא אומר לי, אני בעדך, אני מבין שזה לא הגיוני לפחד, הוא בעצם נגדי. כי אני מנסה להסביר לו שזה כן הגיוני לפחד, ושאף אחד מכם לא רוצה לפחד. יש משהו שהוא רוצה, יש את שני הצדדים, יש את הצד לפחד, ויש את הצד לא לפחד. אבל עכשיו הוא מנסה שאני אגרום לו לא לפחד. אז הוא כאילו אומר לי, תראה, עשיתי לך את העבודה קלה, אפילו אני חושב שאני צריך לפחד. אבל זה עשה לי עבודה יותר קשה. כי אם הוא מבין למה הוא צריך לפחד, אז זה יותר קל לגרום לו לא לפחד. אבל כשהוא אומר, לא, מה, אני לא יודע, אני אומר לך, בדקתי וגידי שאני לא צריך לפחד בכלל. למה אני לא צריך? למה שאני אפחד? רגע, חכה, לא משנה, זה לא נושא עכשיו. אני מסביר, אני לקח חשיבה, שאם הוא לא מבין למה הוא עושה את זה, ככל שזה נראה לו יותר לא הגיוני, כך יותר קשה לי לאזן אותו. כי זה בעצם סוג של הדחקה. מה שאתה לא מבין, לא צריך להבין. מה אכפת לך? סתם, באמת אני מדבר. מה, אם אתה לא מבין, אל תבין. לא חייב להבין. אין לזה פתרון, אין לזה פתרון. לא מבינים, ממשיכים, מה שהם תופסים, תופסים. זה הכל. מה שהמוח תופס? מה שתובנת, הבנת, מה שלא הבנת, שכח. מה אכפת לך? מה שתשכח. סימי, אתה מבין? אז בסדר, אז זה לא קריטי. תחשוב שאם זה, תחשוב ש... לא קריטי. אני אציל. אוקיי, עכשיו תראה, אני רוצה לתת לך פתרון מהיר. אתה מגיע ל... זה בהומור, זה חצי הומור, ותבין אותו, אתה יכול ליישם אותו בדמיון ואז הוא יעבוד לך. אתה צריך לבוא לחצרות שם עם ארגז עגבניות רקובות, ולפני שאתה מתחיל את ההרצאה אתה מחלק עגבניות ואומר תזרקו עליך. אחרי שזרקו עליך, אתה מנקה, אתה אומר טוב, עכשיו אני יכול לדבר. תזרקו, זה כבר זרקו את העגבניות. אתה מבין? כאילו, אחרי שזה קורה, אז אתה כבר אין לך את הפחד. אין לך את הפחד. כאילו, מה, אלה, זרקו את העגבניות. מה, מה יכול להיות? עכשיו תסתכל. בעיקרון... זה היה? מה? גם היה. כן. עכשיו, אתה לא חייב להגיד את זה. תגידו תעמוד, דמיין שזורקים עליך עגבניות, דמיין את הכי גרוע, ועכשיו, אוקיי, זה כבר קרה, זה כבר מאחורי, עכשיו אפשר להתקדם קדימה. זה הרעיון. עכשיו בוא... עכשיו זה ירקן דווקא. מה שאומרים שאם אני רואה את החרדות להכיל איתה, תבין את המחרדן. זה היה טוב. כן, אבל אז לא בטוח שתרצה אותה. אבל אתה לא תהיה חרד. בוא נגיד שאתה רוצה להתחיל עם אישהי, נגיד שאתה רוצה להתחיל עם אישהי, תדמיין שהיא לא רוצה, תכיל את זה, ועכשיו תנסה לדבר איתה כבן אדם, לא מתוך אובססיה שהיא חייבת להסכים. כי אם אתה מבסס שהיא חייבת להסכים, אז אם היא לא תסכים, תחשוב שהיא לא רוצה, אז בא לך סתם לדבר איתה. כן, אבל יש פה מחיר. מחיר זה שנותנת באמת מההישג, לא... יש מחיר לכל דבר. בסדר, נכון. קראתי את התג מחיר. נכון, תג מחיר.
אוקיי, עכשיו בואו נדבר יותר לעניין. עכשיו, בואו נניח שאתה מרגיש לפי מה שאתה מבין. מבין אפילו בתת מודע, אם אתה מבין משהו בתת מודע, אתה מרגיש אותו, בסדר? עכשיו בואו נניח שאתה עומד לדבר. מה אתה מפחד? שמה? ש... בוא תדמיין את הסיטואציה. בוא נגיד שאני נגיד... תתאר את הסיטואציה. נגיד שאני אגמגם או אשכח מה שרציתי להגיד. מה אומרים לך? מה אתה צריך לעשות? אומרים לך, תעמוד ותדבר? לא, נגיד, אתה צריך להכין איזושהי פרזנטציה, איזושהי הרצאה, וצריך לעשות בפני כיתה של 50-60 איש איזושהי סדר השעה 20 דקות נגיד. בשפה אחרת, גם בשפה אנגלית נגיד. אוקיי? אז אתה חושב שמה שאחד אתה תשכח, כי אני שולח לך, זה פאניקה, חרדה. אוקיי, ואז? ואז אתה תרגיש רע. אתה לא רוצה, אני לא רוצה להרגיש רע. רגע, למה שתרגיש רע? כי? כי לא, כי לא עמדת במשימה. נכון. או כי הם לא... ביחס לעצמך, כי לא עמדת במשימה שצמת לעצמך. כן. אוקיי, אז עכשיו סינדלת את עצמך, למה? כי אתה, אם תיקשר אתה תרגיש רע, כי לא הצלחת, ואתה גם מרגיש רע מזה שאתה לא מסוגל לעשות את זה, משני הצדדים. כן. כאילו, אתה גם מרגיש רע מזה שאתה לא מסוגל לעמוד במשימה שלך לתת את ההרצאה, ואתה לא נותן את ההרצאה כדי שלא תרגיש רע אם לא תצליח לעשות אותו. כאילו, איכשהו... אוקיי. אוקיי. עכשיו, אוקיי, זאת הסיבה באמת, היחידה. אז בוא נפרט אותם ונבדוק אם אין עוד סיבות. אז בוא נבדוק. עכשיו אתה נגיד, עולה על הבמה. אוקיי. מה זה יהיה טוב בעיניך, מה זה יהיה רע עבורך? אם יש תרחיש, אתה עומד על הבמה, זה טוב, זה רע. מה זה טוב, מה זה רע? טוב זה שהכל ילך חלק, אני אזכור במה שרציתי להגיד, והכל יצליח מהחלק לעשות. ורע זה ש... כמו שאמרתי קודם, שאני גמגם באמצע, שאני... מה זאת אומרת גמגם? מה קורה גמגם? שנגיד מרוב חרדה, אתה מתחיל לא לדבר ברור, אתה מתחיל לדבר לא אמינים. אוקיי, נגיד שתלחד, נגיד שתראה מישהו שהוא נרדם, ואז אתה תיפגע, ואז אתה פתאום תגמגם. דווקא אני מעדיף שכולם ינדמו, אני פוחד מתגובות אחרות יותר. אוקיי, מה נגיד שתלחד? נגיד שמישהו פתאום, מה יקרה? אתה יודע, כל התגובות של הזלזול, דברים נעשו כזה. על מה זלזול? על זה שאתה מתנהג בצורה מוזרה, אתה חרד, אני דרוש לא מספר אותך חרד מבחינתם, מהתפיסה שלהם. שהם הרגידו למה הוא חרד. כאילו... למה אתה חרד באמת? זה מה שאני מנסה לדבר, אני רוצה להבין את עצמי, למה? לא, אבל אתה הבאת טיעון, תקשיב, אתה הבאת, תראה, אתה אמרת, תתרכז, אתה אמרת שאם אתה מחרד מכך שלא תעמוד במשימה. נכון. זה כמו שאתה יכול להגיד, אני מפחד ללמוד משהו, כי אולי אני לא אצליח בלימוד. זה שלך מול עצמך. אבל פה תוספת עוד משהו, אמרת, אתה מפחד מכם יגיבו. נכון. אז זה שונה, זה כבר לא אני מפחד. לא, כי אתה ניסית להציג את זה, אני לא אכפת לי מהקהל, אכפת לי מזה שאני מול עצמי לא אצליח לשאת את זה שלא הצלחתי לסיים את המשימה. כן, אבל כשהם מגיבים בצורה מסוימת, זה משפיע על שאני מסתכל על עצמי. מה מפחיד אותך יותר? שאתה לא תהיה מרוצה מעצמך, או שהם לא יהיו מרוצים ממך? בוא ניתן לך דוגמה, לדוגמה, תגיד שאני אומר לך, תיתן הרצאה והחדר ריק, אין אנשים. אוקיי. עכשיו, גם יכול להיות שאתה תגיד אני מפחד, כי אולי אני לא אצליח, אולי אני מבלבל, ואז אני אהיה בדיכאון מזה שאני לא מצליח לעשות המשימה שאני רוצה. זה גם, כאילו מהצד שאתה מפחד לגלות שאתה לא מספיק מוכשר, אז אתה גם יכול לפחד לתת הרצאה מול מצלמה בעיקרון. נכון? כן. יפה. אבל עכשיו, השאלה היא, האם אתה מפחד? אם עכשיו הוא מחד, יצב את האנשים החוצה. אז אני לא מפחד. אבל אתה לא מפחד להיכשל לגלות שאתה לא מספיק מוכשר? בוא נניח שנגיד עוצרנו את האנשים ונתת את ההרצאה. ואם תיכשל, איך אתה תרגיש? גם תרגיש גרוע? השאלה מה זה אומר להיכשל? להיכשל פירושו שאתה תתחיל לדבר, נגיד התחלת לדבר לוידאו, ואחרי 5 דקות שכחת מה רצית להגיד, התחלת לדגם, בלקאוט, לא יודע מה רציתי להגיד, נלחצת ממשהו וזהו. עכשיו תתאים, זה ידקר אותך? זה יעשה לך רע? לא, תראה. זאת אומרת, שזה בכלל לא מציג לך שתיכשל. מציג לך שהם מחשבו שאתה נכשל. זאת האמת, לא? כי אם היית אומר זה יציג לי גם כן, אז גם אם היית אומר זה יציג לי, לא, זה שזה יציג לו זה ברור. אבל אם זה יציג לך, עדיין זה מציג לך יותר... לא אותה מידה. אבל כל שכן, שאתה בכלל אמרת, זה לא יציק לי. אמרת את זה. זאת אומרת, מה שמציק לך, זה לא שאתה תגלה שאתה לא מספיק מוכשר, אלא שהם יגלו שאתה לא מספיק מוכשר.
נכון? כן, אבל עדיין לא מבין למה זה מציף לי. זו שאלה אחרת. לא, אבל קודם כל מבין מה אתה לא רוצה שיקרה. הבנתי, כן. תסביר מה הבנת. הבנתי שאם אני משהו אני עומד, פשוט הרצאה לבד, נותן הרצאה לבד, כשאני לא מצליח, אז לא אכפת לי. זאת אומרת, אכפת לי פחות מאשר לעמוד מוקל ולהיקשר. מבחינתי יותר אכפת לי מה הם חושבים, כי כשהם תופסים שנכשלתי, מה שהם תופס שנכשל. אני אתן לך דוגמה, אם נגיד, הוא מה אכפת לו בכלל? הוא בא, אומר להם, אתם רוצים לקלל אותי, תקלל אותי, אני אקלל אתכם בחזרה. אוקיי. זה אני. נכון. אני אמר. אחרי זה הוא משל עשר סיגר. כן. כן, סיגר. כן, רק אחרי זה הוא מחפש בפייסבוק, אלה, קיללו אותי. לא חייבים לא אכפת לי. שיקללו. לא מבין למה כולם אוהבים לי. כן, טוב, בוא נמשיך. להגיד דוגמה שלי. כן. בוא נגיד, ניקח לדוגמה, אני רוצה לחדד לך, חברים, אני רוצה לחדד. בוא נגיד, ניקח בן אדם דתי, שעומד באלוהים, שהוא מפחד לפעמים יותר מאלוהים, מה שהוא מפחד ממה יגידו. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד שהוא קורא בתורה, אתה יודע, שבן אדם קורא בתורה בבית כנסת, הוא גם מפחד שהוא ייקשר, ואם פתאום אני אשכח את ה... אתה יודע, כי לקרוא בתורה, אתה רוצה לדעת את זה. כן, אתה צריך לעשות את זה באיזה מנגינה. אם פתאום אני אשכח איזה מנגינה, כי לא כתוב. כי לא כתוב לך את ה... אתה יודע את זה? תאמין, אתה תביא. לא כתוב, אתה צריך לזכור. אני אומר את זה באמת. איך שלא קורה לי זה בליאת כהן. עכשיו, אבל מה שיכול נגיד לקרות אצל בן אדם דתי, נגיד שהוא יגיד, אני בכלל לא אכפת לי מה הם יחשבו. אני עומד מול אלוהים, ואני לא רוצה שאלוהים יגלה שאני לא מספיק מוכשר, אתה מבין? עכשיו, אבל אתה אומר, לא, אני לא מפחד מעצם זה ששכחתי את דברי התורה. אתה אומר, אני מפחד מזה שהם יגלו ששכחתי את דברי התורה. זה הרעיון. כן. אוקיי. עכשיו בוא נתקדם. מה, עכשיו, זה, דרך אגב, זה די פשוט. בוא נצא לך קו חשיבה. בעיקרון יש לך רצונות, ויש איזה רצון אחד שהוא חזק מכל הרצונות. נגיד הרצון להרגיש טוב, נניח, בסדר? כן. עכשיו, אתה מניח, מאמין, שאם בצדק או לא בצדק, שאם הם יגלו שאתה לא מספיק מוכשר, זה יגרום לך לא להרגיש טוב בצורה כלשהי, ולכן אתה מפחד שלא תרגיש טוב. זה הסיפור. כן. אז בוא נבדוק מה האמת. עכשיו בוא נחיל מה איתך. נגיד שאתה עולה לבמה ומתחיל לנאום. מה יכול לקרות דבר גרוע? שתגמגם, שפתאום יהיה לך חם, פתאום לא יודע, ושכחת הכל. כן. ואז מה יקרה? כאילו, בוא נפרק, מה יכול לקרות? אז קודם אתה אמרת, אני אגלה שלא מספיק מוכשר. אבל גילינו שזה לא מה שהכי מטריד אותך. נכון? כי תכלס, יש הרבה דברים שאתה עושה, ואתה יודע שיכול להיות שלא תצליח, ותגלה שאתה לא מוכשר. ואתה אומר עם עצמי, אני אסתדר. נכון? את האמת. כן. למרות שגם יש הרבה דברים שאתה לא עושה, כי אתה לא רוצה להיות שאתה לא מוכשר. גם זה יש, יש דברים שאתה מפחד. אתה אומר, אני לא יכול לסד את המחשבה שאני לא מצליח, אני לא אנסה בכלל, אפילו מול עצמך. אוקיי, אבל בוא נדבר עכשיו עליהם. אז מה יכול לקרות? בוא נוריד את זה לרמה המעשית, לא הדמיונית. המעשית, האמיתית. תוציא הכל החוצה, מה יכול לקרות? נגיד אני אתרגם, שכחת הכל. שכחת הכל. יותר קרוב מזה, התחלת לדבר בשפה לברורה, אמרת שטויות. אוקיי. עשו שם שוגה. כן. מה שאתה רוצה. יחשבו. אני מבחן מהתגובות. הבנו. מה לדוגמה? אני רוצה שתיתן דוגמה, תגיד, הנה זה, אני לא רוצה שזה יקרה. מה אתה לא רוצה שיקרה? אמרת, אני לא רוצה לעמוד ולגמגם. אם הייתי אומר לך שאתה עומד ומגמגם, ואף אחד לא שם לב, זה מפריע לך? לא. אם הייתי אומר לך שאתה עומד ומגמגם, וכולם חושבים שאתה צודק, שאתה מאוד חכם, זה מפריע לך? לא. אז מה מפריע לך? תן דוגמה, אני, אם יש מישהו, קוראים לו... יוסי. יוסי, אני מפחד ש... שהוא יצחק. ומה יקרה? מה הוא יגיד? מה הוא יעשה? דמיין את הסיטואציה. לא, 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 אל תתפילו. מה יש לי שלום, אתה לא זה... לא, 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 צחק. צחק, אין בעיה, צחק, אם זה צחק. נו, מה קרה? ואז אני מרגיש רע עם עצמי. אל כדב רע, עכשיו נסיע לגד למה. אני נסיע לגד למה. כי זה מביך, נגיד, יביך אותי. למה זה מביך אותך? ונניח שזה מביך אותך, אז מה? למה זה מביך אותך? אני מביך אותך, נו, בסדר, אז הנה. אז הנה, אתה אפילו אם צחק, תצחק איתו ביחד. אז שוב חוזרים להתחלה, אני מבין שאין סיבה הגיונית. לא, אני יודע מה הסיבה הגיונית, אני רק רוצה שאתה תוציא את זה חוצה. אתה חושב שהוא יכול להביא לך תועלת כלשהי, ואתה מפחד שאם הוא יצחק עליך, אז יגרום לכך שזה ידפוק אותך איכשהו. אם הייתי אומר לך שיש שם רובוט,
בזה, היה נכנס תרנגול באמצע ההרצאה שלך, ומתחיל לזה, גוגו ריגו, גוגו, צוחק עליך, היה פוגע בך? לא. לא, אז מה אכפת לך שיוסי צחק? צחק, מה צחק, מה אכפת לך? אז הנה מישהו, אתה רואה מישהו יושב וצחק, הוא התחיל לצחוק, שמיע קולות, צלילים, מה אכפת לך? לא, אבל הוא חושב עליי, תרנגול לא חושב עליי, מה אכפת לך, מה הוא חושב עליך? מה מפריע לך שיש שם צורה, שבתוך הצורה הזאת אתה חושב שיש מחשבות שחושבות שלא מסביר מזה, למה זה מפריע לך? מה זה בן אדם? זה צורה, זזה, דברת, עושה כל מיני דברים, שאתה גם חושב שהוא מבין מה שהוא עושה, אתה אומר, אני לא רוצה שהרובוט שנמצא שם, שיחשוב שהכל בסדר. למה? אז אתה יכול להגיד, כי גם אתה רובוט. זה גם אופציה, תגיד, תראה, זה אני רובוט, תכנתו אותי ככה, ובסדר, זה סיפור, זה גם אופציה, אבל אז אין פתרון. אוקיי, בואו נבין את זה. דבר איתי. אבל אז אם אין פתרון, אז אין בעיה. גם את זה לבטא. אם הוא אומר, תראה, אני רובוט, אוקיי, זה מה יש. זה, מקבל את זה, יש לי פחד קל, התפקתי, אני רובוט, לא בשליטתי, גם את זה אין בעיה. אוקיי, בוא נמשיך. בוא, תקשיב, דמיין את הסיטואציה. הנה, עכשיו אתה עומד, דמיין אותך עומד, דמיין אותו שיושב, דמיין שהוא עומד ומתחיל, מה הכי גרוע שיכול לקרות? שהוא צוחק בלב, שהוא צוחק בקול? בקול. בקול. שהוא עומד וצוחק בקול? כן. שהוא עומד ומתחיל לצחוק בכל דומה. מה הבעיה? הנה, עכשיו דמיין אותו עכשיו, אתה עומד על הבמה, מזיע, מסוחרר, מבולבז, מטושטש, והוא עומד וצוחק. לא מצליח. וצוחק עליך. מה אתה רוצה? אני צוחק עכשיו הבא. אוקיי. איך אתה תרגיש? לא, בוא, אני מדבר איתו עכשיו. בסדר, לא, זה בסדר. אני מסכים איתך, אבל אני אסביר לך גם מה ההבדל, למה זה לא דומה כל כך? כי אתה לא לומד איתו באותו לימודים. תבין, גם בן אדם ברחוב לא אכפת שיצחק, אבל הוא מדבר על אנשים שאחר כך הוא פוגש אותם, שאחר כך הוא רואה אותם, שהם אחראים על הציונים שלו, שהם אחראים... על העבודה שלו. בדיוק, זה מעבר לסתם מישהו שיצחק עליי. סתם? כן, כן, אבל אני רוצה שהוא יבין את זה, שהוא יוצא ממנו. תבין, יש מלא אנשים שצוחקים עליו ולא אכפת לו, אבל אכפת לו שהם לא יצחקו עליו. יש משהו ספציפי יפה. אז מה מפריע לך? עכשיו יוסי, אמרתי, יש באמת יוסי? אוקיי, יוסי צחק עליך. מה קרה? אני לא יודע, אני חושב. אם הוא היה צוחק עליך, אבל היית יודע שהוא צוחק עליך מצחוק, שהוא לא באמת מתכוון לצחוק עליך, שהוא סתם עשה למתוח אותך, זה מפריע לך? לא. יפה, זאת אומרת, גם לא מפריע לך שהוא צוחק עליך. נכון? מפריע לך משהו אחר. ואם היית יודע שהוא צוחק עליך בלב, והוא לא מראה לי, זה היה מפריע לך? לא. לא מפריע לך שהוא צוחק עליך? אתה יודע שהוא צוחק עליך? אני יודע, אז כן. זאת אומרת שלא מפריע לך שהוא צוחק עליך, כי אתה אומר, אם הוא צוחק עליו, היית יודע שזה מצחוק, לא אכפת לי. ובנוסף לזה אתה גם אומר, וגם אם הוא לא יצחק עליי, אם אני יודע שהוא צחק עליי בלב, אז זה גם... זה מה שהוא חושב עליו. זאת אומרת שלא מפריע לך אם הוא צוחק עליך, לא מפריע לך משהו אחר. אוקיי, אז מה מפריע? זה כל שאולי חשוב לי מה אחרים חושבים, אנשים ש... למה אולי? למה אולי? קודם כל עובדתית חשוב לך. עובדתית, הנה, חשוב לי שהוא יחשוב ש-X. אז בוא נבדוק למה זה חשוב לך. כי זה תורם להערכה עצמית שלי. למה זאת אומרת? כשאני מרגיש מוערך, אני מתקפה עצמי או לא. אני מרגיש לא טוב עם עצמי. אוקיי, זאת אומרת שאתה רוצה להרגיש טוב עם עצמך, כן. ואתה יודע שכדי להרגיש טוב עם עצמך אתה צריך להעריך את עצמך, ואתה יודע שאם הוא לא יעריך אותך, אז יגרום לך לא להעריך את עצמך, ואתה מפחד להגיע למצב שאתה לא תעריך את עצמך. כן. יפה. ואם זה היה לבד לדוגמה, אז אתה אומר, אין בעיה, אז אני אעריך את עצמי קצת פחות. אבל אם גם הם יגידו לי שאני לא מוכשר, אז עכשיו אני בכלל לא אעריך את עצמי. כאילו אני, לא, אני הרבה יותר לא אעריך את עצמי מאשר אם זה יהיה רק מול עצמי, נכון? כן. יפה. עכשיו בוא נבדוק, אוקיי, אז זה אומר שבאמת, עכשיו, הערכה עצמית אתה רוצה? כן. אוקיי, בוא נגיד שכן. גם אהבה? שנייה, לא, בוא, זה אותו דבר. אותו דבר. לא, הערכה עצמית, עכשיו בוא תגיד לי כן, ואחר כך נגיד היפוך. מחויב שתרצה להעריך את עצמך? כאילו, תראה כמה אמונות יש לך. אתה מאמין שאתה צריך להעריך, אתה מאמין שיש דבר כזה בכלל להעריך משהו, אתה מאמין שאתה צריך להעריך את עצמך, אתה רוצה להעריך את עצמך? כן. אוקיי. הערכה עצמית שלך קריאה במה שחושבים עליך? כן. אוקיי, אם אתה רוצה להעריך את עצמך, פלוס
כאילו מחויב שאני אעריך את עצמי, אין מצב שאני לא אעריך את עצמי, לא יכול, אם אני לא אעריך את עצמי, אני לא רוצה להתקיים. כאילו, אני אעריך את עצמי מחויב, יש אני, תראה, יש, אני אעריך את עצמי, ויש אני לא אעריך את עצמי, שתי אופציות. עכשיו, אתה אומר, האופציה של אני לא מעריך את עצמי היא לא טובה לי, אני טוב לי רק האופציה שאני מעריך את עצמי, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. כי מצד המציאות, יש גם אופציה שלא צריך את עצמך, יש גם את האופציה הזאת, אתה אומר, לא מקובל, אני רוצה רק את האופציה שאני מעריך את עצמי. אוקיי. אתה אומר, מבחינתי, זה לא אפשרי שאני אעריך את עצמי, זה מחויב שאני אעריך את עצמי, אני מחויב לו שאני אעריך את עצמי. אוקיי. עכשיו שאלה שנייה, האם אתה חושב שהערכה עצמית שלך תלויה במה שחושבים עליך? כן. יפה. עכשיו שימו לב לצמצום בנוסף. מגבלה ראשונה שאתה מגביל את עצמך, אתה אומר מחויב שאני אעריך את עצמי. מגבלה שנייה שאתה אומר על עצמך, מחויב שהערכה עצמית שלי גם תהיה מושפעת למה הם חושבים עליי. כי יכולת להגיד זה אפשרי. אפשרי שהם מחשבו עליי ככה, אפשרי שהם מחשבו עליי ככה, אבל זה לא משפיע על הערכה עצמית שלי. אבל אתה לא אומר את זה, אתה אומר, הערכה עצמית שלי יש קשר מחויב בין מה חושבים למה אני מעריך את עצמי, כן או לא. יפה. עכשיו נשאל שאלה נוספת, אם אתה עולה לבמה, האם יש אפשרות שיגרם שהם לא יעריכו אותך? האם קיימת האופציה? האם מחויב שתהיה אופציה כזאת? כאילו מחויב שתהיה אופציה. ולכן מחויב שתפחד. אם מחויב שתעריך את עצמך, ומחויב שהערכה עצמית שלך תהיה מושפעת מה שהם חושבים עליך, ומחויב שאם אתה עולה לבמה, קיימת האופציה שאולי הם לא יעריכו אותך, מסקנה, אתה מפחד לעלות לבמה. זה כל הסיפור. זה הסיפור כולו. מה אתה מבין? אני מבין שאני מאמין שחובה שאני אעריך את עצמי, ויש תלות, זאת אומרת, אני תלוי במה שאחרים חושבים, במידה בצורה כזו או אחרת, ובגלל שיש עצם זה שיש את האופציה שלא יעריכו אותי, אז לזה אני מפחד. כי זה גם מגדיל את ההסתברות. כן. למרות שאם אתה לא תעלה לנאום, אבל יכול להיות שבגלל זה לא יעריכו אותך. ידעו, תראה את הפחדן הזה, הוא מפחד לנאום. כלכות שלא יעריכו אותך, כמובן, מה, הוא מפחד? מה, אנחנו יודעים שהוא מפחד? שאתה משחק אותה שם, זאת אומרת, אנחנו יודעים שהוא מפחד. זאת אומרת, יכול להיות, כאילו, גם אם תעלה ותקשה לא יעריכו אותך, וגם אם לא תעלה בכלל, גם לא יעריכו אותך. עכשיו, לכאורה, זה המצב. אתה מקבל אותו? לא. למה אתה לא מקבל אותו? למה? מחויב. מחויב המציאות שתפחד מקהל. כי מחויב שתעריך את עצמך, פלוס מחויב שהערכה עצמית שלך תהיה תלויה בהם, כאילו, בוא נדהק, מחויב שתעריך את עצמך, זה אנחנו מבינים. מה זאת אומרת מחויב שהערכה עצמית תהיה בהם? הכוונה היא מחויב שאם הם לא יעריכו אותי, שאני לא אעריך את עצמי. אתה יכול להגיד, אם הם לא יעריכו אותי, אפשרי שאני לא אעריך את עצמי, אפשרי שאני כן אעריך את עצמי. אתה אומר, לא, אם לא יעריכו אותי, מחויב שאני לא אעריך את עצמי. ואם אני אענה לבמה, אפשרי שאני אתאה ושהם לא יעריכו אותי, ואז זה מגדיל את הסיכון. ואם היית חושב שצוחקים עליך, ואם היית חושב שכבר לא מעריכים אותך, על זה שאתה לא עולה לבמה, אז יכול להיות שהיית עולה מרוב איזה פחד כאן שלא אוהבים אותך עכשיו, אז היית אומר, טוב, אני כבר מעדיף לעלות ולטעות, מאשר שירחנו לו שאני מפחד את ההיפוך. אבל כרגע, אתה לא מודע לכך שהם מדברים מאחורי הגב שלך, שאתה לא עולה, אתה אומר, אני לא יודע על זה, אז אני מעדיף לא לדעת על זה, לא רוצה מה, אני רוצה לראות במו עיניי אותם צוחקים עליי, איך אני יכול לשאת כזה כאב, אתה יודע, תאר לעצמך מה יקרה בהלוויה אם תגלה שאנשים שמו אותך כל החיים. יכול להיות, לא תוכל לעשות כלום אחר כך. אוקיי, עכשיו למה אתה לא מקבל את זה לכאורה? מה העניין? תקבל את זה, הנה זה המציאות. זה גורם לך לגשרה. ולמה זה גורם לך לגשרה? יש אפשרות ש... אני לא רוצה את זה. לא, תתרכז. אתה לא, כשאתה אומר אני לא רוצה את זה, פירושו אני לא חושב... לא, זה ברור. כשאתה אומר אני לא רוצה את זה, פירושו אני רוצה משהו אחר. פירושו אני חושב שיכול להיות אחרת. מה אתה לא רוצה? תגיד לי, מה אתה לא רוצה? אני לא רוצה להרגיש רע. אוקיי, למה אתה לא... לא, אוקיי, מה אתה כן רוצה? רגע, יש מה, תקשיב, יש לי שאלה. זה שאתה רוצה להעריך את עצמך, זה הבנת? כן. את זה אתה רוצה או גם מזה אתה רוצה להשתחרר? אתה רוצה את זה? אתה מרגיש שיש פה כמה דברים שיכולים להתראה. יש פה סך הכל הדברים, סך כל הרכיבים גורים לך להרגיש רע. עכשיו, אתה לא רוצה את זה, אבל לא רוצה את זה.
אוקיי, מה אתה רוצה שאני נחליף? מה אתה רוצה? זה או שאנחנו גורמים לך לא לרצות בהכרח להעריך את עצמך, או שאנחנו גורמים לך לא להיות מושפע ממה שהם חושבים עליך, בסדר? למרות שעדיין זה לא בהכרח פותר, כי אתה יכול להגיד כן, אבל אם אני אעלה ואני אקשר, גם אז אני לא אעריך את עצמי, אפילו מול עצמי. תגיד, זה גם יכול להיות. אתה יכול להגיד, אני מפחד להיקשר מול עצמי. ואם אני מעלה, ואם מחויב שאני אעריך את עצמי, אז אני מפחד להיקשר גם בלי קשר למה יחשבו עליי. בסדר? כמה? זה עוד אותה. חכה. לא יודע, או שתקבל את זה. אוקיי, עכשיו. זה לא עובד אבל לקבל. התוגעות פשוט לא רוצה שפגיעו פה, זה פוגע בעצמי. זה פוגע בעצמי? מה? מה את אומרת? אולי הוא פשוט לא רוצה שיצחקו עליו, אז זה קשור להערכה עצמית. ולמה הוא לא רוצה שיצחקו עליו? הוא אמר, כי זה יקרוב לו לא להעריך את עצמו. זה מה שהוא אמר. אבל האחרים נגיד, זה לא קשור להערכה עצמית, או שזה תמיד... לא הבנתי. אני לא יודע, נגיד מישהו אחר. יכול להיות פחד שיצחקו עליו, אבל זה לא קשור להערכה עצמית? למה הוא פחד שיצחקו עליו? יאללה, פרצתי. לא, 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 זה לא נכון. למה הוא מפחד שיצחקו עליו? הוא מפחד שפטרו אותו מהעבודה, נגיד. נגיד, הוא אומר, יצחקו עליו, ואז יותר לא יגידו לי שלום בבוקר. לא יהיה לי בעיה עם הערכה עצמית, אני רק מפחד שיפטרו אותי. למה יכול להיות? זה לא דווקא הערכה עצמית. לא, זה יכול להיות הכל. יכול להיות מלא פחדים. בסך הכל הסופי, הוא חושב שאם אנשים לא יעריכו אותו, אבל צריך להיות פחד אותו. ואז מה קרה? זה משפיע עליו, שלא יצחקו עליו שוב, הוא לא יכולים כל מיני דברים. כל מיני סיבות, זה לא משנה. בסוף, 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 בסוף זה אותו דבר. אבל בחיצוני יש מלא סיבות. אני לא רוצה שיצחקו עליי, כי אפשר לכתוב ספר למה סיבות. שונות. אבל בסוף, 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 זה כי אני פסיכי, ואני חושב שאם צוחקים עליי זה לא מספיק טוב. בסוף, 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 בסוף זה מתכזז ל... למה אני לא רוצה שיצחקו עליי? כי אני לא רוצה שיצחקו עליי. זהו. אין לזה סיבה, אין לזה סיבה רציונלית. אז יצחקו עליך, יפטרו אותך, יבכו עליך, אז מה קרה? לא, לא רוצה את זה. אז למה אתה לא רוצה את זה? לא יודע. בסוף כל הסיבות, אתה בסוף מגיע לזה שאתה לא יודע למה. אוקיי, אבל אם אתה מבין שאתה לא יודע למה, אז או שאתה משלים מזה, או שאתה לא לחוץ מזה. אבל אם אתה באמת מבין שאתה לא יודע למה אתה מפחד, אז או שאתה לא מפחד, או שאתה לא יודע למה, אין לזה פתרון. יש אנשים שלא אכפת לי. נכון, או שלא אכפת לך, נכון. זה אומר למה שאני אכפת לך. לא, אני לא אכפת לי, יש דברים שכן אכפת. כן, יש דברים מסוים שלא אכפת לך. שלא אכפת לי. כן אכפת לי. למשל, שלא יתפרו את יעבוד בעבודה, כן אכפת. נכון. אבל שצחקו, שצחקו. נכון, כי זה אכפת לך, אבל זה לא אכפת לך. אני לא מרגיש, אני מרגיש, אני לא רואה את זה שהם צחקו את זה, אם זה נפשר, אבל לי לא אכפת לי שהם צחקו. בסדר, כרגע לא אכפת לך, יכול להיות שמחר אתה תעשה דוקטור איזה סטנדאפ למשל. ואז כן תפחד, יכול להיות. אם העבודה שתקשיב, העבודה שלך היא לא להופיע בפני אנשים, יש לך עבודה מסוימת, אני אומר שיצחקו מה אכפת לי. אבל לו, העבודה שלו, זה המקצוע שלו, זה המקצוע שלו. נכון, אבל המקצוע שלו זה לעמוד ולדבר. כן, זה המקצוע, הוא כדי להתפתח מבחינת הקריירה, הוא צריך להיות מסוגל לתת הרצאות. הוא צריך להיות מסוגל לתת נאום. זה המקצוע שלו, זה כמו שאתה מפחד שיפטרו אותך, הוא מפחד שהוא ייקשר במקצוע. שיקשר, ויפטרו אותו. כן, כן, אבל לא משנה, אבל כרגע עוד להגיע לזה, כרגע הוא בקטע של הערכה. אז מה תשרב מזה? בסדר, אוקיי. בוא נמשיך. אוקיי. כשאתה אומר שאתה לא רוצה, פירושו שאתה חושב שהמציאות יכולה להיות אחרת. זה אנחנו מסכימים? כן. יפה, עכשיו, שאתה אומר, אני לא רוצה את המצב הקיים, פירושו אני חושב שיכול להיות אחרת. עכשיו, לכאורה, לא יכול להיות אחרת. כי מחויב שתרצה להעריך את עצמך, מחויב שהערכה עצמית תהיה מושפעת מאחרים, ומחויב שיש את האופציה שתיכשל. אם זה מחויב, וזה מחויב, וזה מחויב, אז למה אתה, אז איך יכול להיות שאתה רוצה שיהיה אחרת? אי אפשר שיהיה אחרת. מחויב שתעריך את עצמך, מחויב ש... אם הם יצחקו עליך שאתה לא תעריך את עצמך, מחויב שאם תיקשר שלא תעריך את עצמך, בלי קשר אליהם, ומחויב שאולי תיקשר. ולכן מחויב שתפחד, אין אופציה אחרת. מה זה אני רוצה? איך אתה רוצה? אתה רוצה משהו שלא קיים. אני רוצה שהוא יגלה למה הוא חושב שזה לא מחויב. אוקיי, כי אם לא היה ספק, אולי היה חושב. אני רוצה שהוא יגיד שזה לא מחויב. אה, לא, אבל הוא... אולי משחרר אותו. הוא אומר שזה לא חושב שזה... אני רוצה
רוצה שהוא יבין שבלב שלו הוא לא חושב שזה מחויב, כי מה הוא חושב שזה מחויב? אולי אומר אני רוצה לשנות. בין אם היית בטוח שמחויב שאין אופציה אחרת, אז זה היית אומר זה המצב וזהו. להשאיר מהמצב. אוקיי, אז מה הבנת? מה אמרתי עכשיו? אני כאילו חושב שזה מחויב, זאת אומרת, מחויב שההערכת מי שתפגע באחרים, וזה מחויב שהערכה העצמית שלי תיפגע אם היא ככה וככה, ולכן זה מחויב שתהיה את האופציה גם שאני מפחד. נכון, מה פספסת? פספסת גם מחויב שיש אופציה שאני אקשל, אבל פספסת את הראשון, מחויב שאני אעריך את עצמי. את זה, זה כל כך מחויב לך שאפילו לא אמרת את זה ברשימת המחויבים. אתה כאילו אומר, אתה עושה שם השקל. כן, זה משהו. מה זה? מאיפה זה בא? מאלוהים. מאלוהים. אני רק מאלוהים. אתה אלוהים. ראיתי אלוהים, הייתי עושה שקט, אבל אני לא אלוהים. ראית אלוהים? אלוהים עושה את הרעש. מה? הכל את הרעש שלו. כן, בואו נתקדם. עכשיו תסתכל. כשאתה עכשיו דיברנו על מחויב, מה שאתה הצלחת להוציא מהפה שלך, אני חושב שמחויב שאם הם לא יעריכו אותי, שאני לא אעריך את עצמי. אבל מה ש... עכשיו זאת אומרת שאתה מסוגל לדמיין שהם לא יעריך אותך, ועדיין תעריך את עצמך. אוקיי? אבל מה שאתה לא אמרת, אתה לא אמרת מחויב, אתה לא הזכרת, אני חושב שאתה מחויב שאני אעריך את עצמי, כי זה אתה לא מוכן לדמיין שיכול להיות שלא תעריך את עצמך. זה עוד יותר מחויב עצמך. אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? כן, ש... מה הבנת? שלא הזכרתי את זה שזה מחויב שאני אעריך את עצמי. כי הוא הכי בסיסי. כי אם אתה נפטר ממנו, תבין, כי גם אם תפתור את הבעיה של מה הם חושבים עליך, יכול להיות שאתה לא תאריך את עצמך, כי אתה תיקשר. גם אופציה. אבל את זה לא הזכרת. וזה הדבר הכי חשוב. מה אני טוען? שזה היה קצת מחויב אצלי ש... אפילו לא, מבחינתי אפילו אין אופציה שאני לא אאריך את עצמי. שלא קיים מבחינתי כזה אופציה. מה, אוקיי, עכשיו בוא נתקדם. עכשיו זה בסדר. עכשיו זה בסדר גמור, תהיה מודע לזה. אוקיי, אז מה מבחינתך, אז אמרת, אני לא רוצה את המצב, פירושו אני רוצה שיהיה אחרת. עד כאן הגיוני. עכשיו, מה מתוך מה שאמרת, אתה רוצה שיהיה אחרת? מה יהיה אחרת? להעריך את עצמך מחויב, אם חושבים שאתה לא בסדר, מחויב שלא תעריך את עצמך, ואם אתה עולה לבמה, מחויב שאולי תיקשר. אז זה מחויב בכל. אז מה אתה רוצה שיהיה אחרת? אי אפשר שיהיה אחרת. אני רוצה לפחד, אבל עדיין להרגיש טוב עם זה שאני מפחד. שאני אוכל להגיע למצב שאני גם מפחד, אבל עדיין אני מרגיש טוב עם זה שאני מפחד, שאני מסוגל להתחיל את זה. אני חושב כבר בנושא אחר בכלל. אתה אומר, אני רוצה לפחד, הבנתי שמחויב שאני אפחד, רק אני רוצה להרגיש טוב עם זה שאני מפחד. עכשיו בוא נבדוק אם זה אפשרי או לא אפשרי. מה זה נקרא להרגיש טוב? שקורה את מה שאתה רוצה, נכון? אתה רוצה לפחד? לא. אז מחויב שלא תרגיש טוב עם זה. אולי להרגיש טוב, זה לא טוב. מה? זה לא טוב. בואי, אנחנו בוגעים מה המהות. להרגיש טוב, פירושו לרצות את הדבר. נכון? מתי אתה מרגיש טוב? מה אמרת? אמרת, אני רוצה להרגיש טוב עם זה שאני מפחד. נכון? כן. הוא לא מוכן לאופציה שהוא ירגיש רע. זה לא מוכן. להרגיש רע לא מוכן. מה פתאום? בן אדם, כל בן אדם ישתוב, הטבעי שלו, הטבע שלו. נכון, הוא בן אדם אנושי, נכון? רגשי, בא רגשי כולו. נכון, יש לו בן רגיש. נכון. עכשיו בוא נתקדם. מה אמרת? מה אמרת? אמרת, אני רוצה להרגיש טוב עם זה שאני מפחד. מה זה נקרא להרגיש טוב? לרצות את הדבר. במה אתה לא אם תרגיש טוב או לא? אם אתה רוצה אותו או לא, נכון? כן. עכשיו, אם אתה לא רוצה את הדבר, מחויב שתרגיש רע. כן. אוקיי, עכשיו אתה רוצה לפחד? לא. אז מחויב שתרגיש רע. השאלה היא אם אני יכול להגיע למצב שאני כן רוצה לפחד. רגע, אני שאלתי אם זה מחויב, אמרת לי ש... תזיד לי מחויב, אין אפשרות. אם אתה מוציא מהפה שלך את המילים, מחויב שאם אני לא ארצה את זה אני ארגיש רע, פלוס מחויב שאני לא ארצה לפחד, מסקנה מחויב שתרגיש רע אם אתה מפחד. אז אני רוצה לבדוק אם זה באמת מחויב. אז דבר ראשון, אם אתה רוצה לבדוק, אז דבר ראשון אני תגיד שזה מחויב. אם אתה אומר אני רוצה לבדוק, דבר ראשון אני תגיד זה מחויב. אז מה יש לך ספק אם זה מחויב או לא? כל מה שאמרתי, יש ספק. כל מה שאתה חושב, לא יודע באיזה הקשר, זה לא מחויב. נכון.
אבל אם אתה חושב את זה, אז אין לך מלא אופציות נוספות. אתה מחויב לך שאם אתה רוצה שתרגיש רע, אם זה לא קורה, ומחויב לך שלא תרצה לפחד, ומחויב לך שתרצה להעריך את עצמך, ומחויב לך שמה שחושבים עליך, ומחויב לך. יש לך, אתה בן אדם מלא מחויבויות. המון רק בסדר. כן, לא פלא, סתם, אני לא יודע אם הוא בזוגיות, אבל לא פלא למה הוא לא יכול להיות בזוגיות, כי הוא לא יכול להיות מחויבות. אמרתי, יש לי כל כך הרבה מחויבויות, הרבה מחויבות. אליאב, יש לי הצעה בשבילה. כמו בר קורן בבית הכנסת הדתי הזה, הדוס הזה, לא רוצה לקבל, לא רוצה לחלק לקשר, אז הוא חוזר לעצמו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם חזרה, אומרים את זה חזרה וחזרה, שלא יקשר. אבל לא, ויש כאלה, אני מבין אותך, אבל יש כאלה, שלמרות שהם חוזרים מהפעם, הם מפחדים על זה. אוי, ביי, ביי, אני מקווה שלא אני. יש כאלה שמפחדים בכל מקרה. טוב. מפחדים פאניקה כזה. כן, מפחדים, נגיד ביום כיפור, מפחדים לטעות ביום כיפור. אוי, אוי, אוי. יש כאלה גם שעושים מהפעמים. יש כאלה עושים מהפעמים עוד אותו נלחצים. אגב, יש לי פעמים שאני קשה לו בכלל. אגב, יש לי פעמים ביום כיפור? כן. אני אבוא. אתה פה, ברגל. נכון. לא מה שאני רוצה, האוטובוס. אין אוטובוס. שיט. נדע, נדבקת. שומרים גם בחגים פה? שומרים חגים? אין לי מושג. לא יודע. יש פעמים, יש. תקשיב. אנחנו עכשיו באמצע שיחה. אוקיי, לא שכחתי. כן, תמשיך. הוא אומר, לא שכחתי כשהוא שכח. כן. לא משנה, לא משנה, בוא נמשיך. אה, זה נפתח לשיחה לשיחה. בוא נמשיך. מה אתה מבין? אתה מפספס משהו בסיפור. או שמה שאתה חושב נכון, ואז זה מה יש, או שמה שאתה חושב לא נכון, ואז יש פתרון. כאילו, אם כל מה שאמרת עד עכשיו זה אמת, אז זאת האמת, זה מחויב שזה, מחויב שזה, מחויב שזה, מחויב שזה, מסקנה ככה וככה, אז זהו, זה מחויב. אבל אתה לא משוכנע שזה מחויב. אבל אם אני חושב שזה לא נכון, זה בעצם הפתרון. אם אני חושב שכל מה שאמרתי לא נכון, או שזה לא מחויב, זה לא הפתרון, זה התחלת הפתרון. כי הפתרון זה כשתבין למה זה לא מחויב, כשתבין את ההיפוך. אולי כדאי לשאול... רגע, קודם כל נחדד ברמת הפורמלי. אם אתה תגיד שאולי זה לא נכון, או שזה לא נכון, זה לא יעזור לנו. אתה צריך להבין למה זה לא נכון. כמו שאתה משוכנע שאתה צריך להעריך את עצמך, אתה צריך להיות משוכנע שאתה לא צריך להעריך את עצמך. אתה צריך להביא את עצמך למצב שאתה תסנה להעריך את עצמך. שאתה תגיד, הלוואי שאני אתאה, ושיקללו אותי, ושאני אושפל, ושאני אעריך את עצמי. הלוואי שזה יקרה, אתה מבין? צריך שיהיה לך את הקונטרסט שלו. אם יהיה לך את הקונטרסט שלו, עכשיו תגיד מה בא לי היום. בא לי היום שהשפילו אותי, או בא לי היום שלא השפילו אותי, מה בא לי היום? אוקיי, בא לי שלא השפילו אותי, אבל אם השפילו אותי, מה אכפת לי? הרי אני רוצה את זה. לא פחות ממה שאני לא רוצה את זה, אתה מבין? אתה צריך את ההיפוך, לא להגיד, כן, אני מבין. זה מה שדיברנו פעם אחרונה. אני מבין שזה לא מחויב שאני אעריך את עצמי. אבל אני מאוד רוצה שאעריך את עצמי. תראה, להגיד, תרכז טוב טוב, להגיד זה לא מחויב שאני אעריך את עצמי, זה בעצם הולכת למקום של האחדות, זה שווה. אני אעריך את עצמי, אני לא אעריך את עצמי, אותו דבר. יעריך אותי, לא יעריך אותי, זה אותו דבר, זה אחד. אבל כשאתה יוצא לנפרדות, אתה נמצא רק בצד של שיעריך אותי. אבל בנפרדות יש גם את האופציה לרצות שלא יעריך אותך. יש גם את האופציה לרצות לא להעריך את עצמך. יש גם את האופציה לרצות... אני כבר אגיד לאופציה. אז אני אגיד לך, אם אתה תהיה באחד, אתה תראה את תבין, אם אתה תהיה באחד, אם אתה באמת תחקור, תזעזע, תכה חזק את האחיזה שלך שאומרת, אני חייב להעריך את עצמי. אני מחויב שאם לא יעריך אותי, מחויב שאני לא אעריך את עצמי. אם אני עלה במה, מחויב שאני אולי אתאה. תכה את זה חזק, חזק, חזק עם שאלות. אתה בסוף תגיע למקום של אני לא יודע, ומה לא יודע, יש גם אופציה הפוכה. אני בכלל יכול לרצות. שלא להעריך את עצמי. אבל אני לא רוצה שזה יבוא ממקום ששכנוע עצמי, אני צריך באמת להרגיש... לא, אם אתה במו עיניך אתה תראה, זה כמו תצא מהכלא, תעבוד בחוץ, אתה רואה שיש עוד אופציה, עכשיו תחליט לאיפה אתה רוצה להיכנס, עם מין או שמאל, מה בעולם? תבין, אבל כשאתה יוצא בחוץ, אתה יכול לראות את שתי האופציות. עכשיו, למה לדוגמה יכול להיות טוב שתיקשר ושלא יעריך אותך? למה זה טוב? אבל זה יגרום לך להרגיש רע, נכון? אז למה זה טוב? כי זה יגרום לך להרגיש רע. אם אתה פעם אחת תבין מה טוב בלהרגיש רע, פתרת את כל הצרות באשר הן. ולמה זה כל כך טוב להרגיש רע? למה זה רע להרגיש רע? בדיוק את מה שאתה אומר שזה רע, בוא נגיד על זה טוב. למה זה רע להרגיש רע?
זה גרם לשנות החיים, זה גרם לשנות העולם, זה גרם לשנות עצמי. נו, זה הסיבה שזה טוב. למה זה גורם, למה זה רע שאני אשנת עצמי ואת העולם הזה, למה זה כל כך רע? כנראה רצות אותו להיות קיים. זאת הסיבה שזה טוב. אולי תהיה לך את הזכות יום אחד, שתשנת עצמך כל כך הרבה, שתגיד, לא רוצה יותר להיות קיים, ואז יהיה לך שקט בראש. יש, עכשיו, אם אתה פעם אחת תחווה את זה, אז תגיד, אני לא מפחד מהרע. עד רבה, אם יהיה רע, אני מחל לו כפיים וניסה איתו החוץ. מה אתה מבין? ועד שלא תחווה את זה, או עד שלא תבין את זה, אז אתה תפחד. שגם יש לנו דברים טובים ולהרגיש רע. לא גם דברים טובים. רק דברים טובים? רק דברים טובים. וזאת הסיבה שאני לא חושב שיש רק דברים טובים ולהרגיש רע. כי אם אני חושב שיש רק דברים טובים ולהרגיש רע, זה כבר לא יהיה רע. אבל זה כל כך טוב להרגיש רע שאני משקר, ואני אומר שזה לא טוב להרגיש רע כדי שאני ארגיש רע, ואז אני אוכל ללמוד מזה שאני מרגיש רע. תפעת אמרות ישר? לא. אז אני מסביר לך עוד מה. אני כבר לא יודע, אני לא יודע מה קשה להסביר. לסמוך, שהבנת את פה, אולי הייתי צריך להיות קצת רגע לך. וזה הקונפליקט שלי. כי מצד הרגע, לא יודע, קצת רגע, אבל... אני אסביר עוד מה. בוא נניח שאני חושב שלהרגיש רע זה מסע את חלומותיי. ואם אני אגיד את זה, אתה יודע מה יקרה לי? אני יותר לא אוכל להגשים את החלום שלי. כי אם אני אומר, זה כל כך טוב להרגיש רע, ואני באמת אחשוב את זה, אז איך אני ארגיש רע? אכן, בגלל שאני כל כך אוהב להרגיש רע, לכן אני אתן אופציה של כיוון. לכן בן אדם שכל כך אוהב להרגיש רע, לכן הוא אומר, לא, רע זה גרוע, זה גרוע, זה גרוע. הוא אומר, אני שונא את הרע, אני לא רוצה להרגיש רע. למה? הוא אומר, עכשיו תן לי הזדמנות להרגיש רע. זה, אין דבר גדול מזה. תבין? לכן הוא אומר שהוא לא רוצה את הרע, ורק בגלל שהוא רוצה אותו. כאילו, הוא כל כך אוהב את הרע, שלמענו הוא מוכן לסבול. ואז הוא משקר, ומה שהרע הוא גרוע. כדי שתהיה לו את האופציה להרגיש רע, כי בלי זה אתה לא יכול לתקשיב. בלי, אם אתה מבין שאתה חייב להרגיש גם רע, פירושו שאתה גם מוכן שיקרו דברים שאתה לא רוצה. אתה אומר, טוב, למה אי אפשר להרגיש רע רק כשזה מתאים לי? אפשר, אבל אז זה לא יהיה רע. כדי שיהיה גם רע, חייב שזה לא יתאים לך. אתה אומר, כן, אבל למה זה לא מתאים? אבל למה זה בסדר? שזה לא יתאים לי, אבל במינון אחר. כן, אבל זה יהיה במינון אחר שאתה רוצה, זה לא רע, זה חייב לא יתאים לך במינון. זה כאילו בודקים מה אתה לא רוצה, בדיוק את זה עושים. ככה יהיה רע, אחרת איך יהיה רע. אז או שאתה מוכן שיהיה בדיוק במינון, שאתה לא רוצה, עכשיו אם תגיד, טוב, אין לי בעיה, שיהיה במינון שאני לא רוצה, אז אותו לא רע. אנחנו חייבים לדאוג מה אתה באמת לא רוצה ודווקא את זה לעשות. עכשיו בוא נתחיל מההתחלה, בסדר? אתה עולה לבמה, מה הבעיה? אתה מפחד. מה אתה רוצה? מה הבעיה? או מה אתה רוצה שיקרה? שהכל יעבור חלק, שנצליח, מה שנקרא, לדבר בלי לגרגם, שהכל יזרום. אוקיי, אז תתאמן יותר, הנה הוא אמר לך. תתאמן יותר. איזו חזרה. שב בבית, כמו נגיד אלה שנגיד שמדברים בטד, מכיר? כן. אז הוא, מה הוא עושה? הוא נותר, הוא עושה את הנאום 1,000 פעם לפני 1,000 אנשים. כן? תעשה אימונים, 1,000 אימונים. כמו היה פרקור בטד, אני חוזר לעצמו 1,000 פעם. אבל למה אתה לא רוצה לעשות את זה? כי אתה אומר, זה דורש יותר מדי נכון? נכון, אבל זה סליד אותי רע. עכשיו אני צריך את כל החיים שלי לעזוב בשביל להתאמן לאיזו הרצאה. מה עם הרצאה הבאה? לך תדע, אם זה יהיה הרצאה אותי של שעתיים, אם זה יהיה שאלות ותשובות, אם זה יהיה בסדר. כי הוא עושה את זה בעיבוד מסוים. לא, כי זה יהיה לך כבר יותר רע. אתה אומר, זה מראה לי כל כך רע מהתרגולים שכבר אני מעדיף לוותר על הרצאה בכל מקרה. אתה מבין? יפה. אז מה אתה מציע לעשות? בוא תנסה, כל מה שאתה צריך לעשות, זה לנסות להבין את ה... רק תבין. אם אתה תבין למה אתה לא רוצה שיהיה ככה, תשתחרר. רק תבין למה אתה לא רוצה. למה הוא לא רוצה מה? מה, לא משנה מה. מה אתה לא רוצה שיקרה? מה אתה לא רוצה שיקרה? בוא נבין למה אני לא רוצה שזה יקרה. למה אני לא רוצה שזה יקרה? מה אתה לא רוצה שיקרה? אמרנו שיוסי יצחק. כי זה יפגע לך בעזרה עצמי. עכשיו בוא ננסה לבדוק. תגיד לי אתה מה אתה רוצה שנתחיל. אפשר לבדוק למה אתה לא רוצה להגיע למצב שאתה לא מעריך את עצמך. זאת אופציה אחת לבדיקה. אופציה שנייה, לבדוק זה למה אתה לא רוצה שיצחקו עליך, למה אתה חושב שזה משפיע על הערכה עצמית שלך. זה שתי אופציות בעיקרון. או אופציה שלישית, למה אתה לא רוצה לפחד. אבל בוא נתחיל מהפשוט יותר.
מה אתה רוצה להתחיל? למה אני רוצה לעזוב את הצבא? למה אתה רוצה לעזוב את הצבא באמת? כמעט, מה אתה רוצה? זה קודם להרגיש טוב. מדהים. למה זה לא יכול להרגיש טוב? כי אני מעריך את עצמי, זה להרגיש טוב. אבל למה אם אני מעריך את עצמי, זה קודם להרגיש טוב? מה הסיבה? מה אכפת לך? לא שאני לא יודע למה. אז מה שאנחנו, אתם רוצים שנעשה הפסקה נמשיך אחר כך? כן. כי עכשיו אנחנו פותחים סשן. נעשה הפסקה. נעשה הפסקה, כי אחר כך אנחנו צריכים לדבר על נושא של הערכה עצמית, לבדוק למה בן אדם שמעריך את עצמו זה גורם לו להרגיש טוב, ואז מזה נצליח להביא אותו למצב שהוא ירגיש טוב גם בלי להעריך את עצמו, אז בזה בעצם הוא ניגן מיסורך. מצד אחד. ובצד שני? אין צד שני. למה? כי אם הוא ניגן לכל איסוריו, אז אין צד שני. באחדות אין צד שני. לא, הוא לא צריך ליהנות, הוא גם ניגן מהאיסורים האלה. נכון? כי אם הוא הכל אחד בעיניו, אז לא צריך ליהנות, אין לי איסורים כאלה. בכל איסוריו הוא ניגן, סופי. אם הוא מתחרט, הוא תמיד יכול להגיד, כמו חרט כפל. טוב.